ברוכים הבאים למשחק Idol 11 Football Tycoon. את הליגה הקודמת שלי אני ניצחתי, אבל השחקנים שיש לי עכשיו לא ינצחו. אני צריך להחליף אותם, לשדרג אותם, רק כך יהיה לי סיכוי לעלות לליגה הבאה. שימו לב שכל רמה שאתם עולים, אתם אוספים את הכסף שמגיע לכם. זה לא קורה אוטומטי, אתם צריכים בעצמכם ללחוץ על החץ הצהוב. קורה הרבה שמפספסים את זה ולא אוספים את הכסף הזה, אבל זה לא כזה נורא, לפחות לא ברמות המתקדמות. ברמות המתחילות יותר הכסף הזה יכול לעזור לכם לשדרג שחקנים, לשדרג את האצטדיון ולעלות לשלב הבא של המשחק. עכשיו שסיימתי לעשות שדרוג לכל הקבוצה, הגיע הזמן להתחיל בליגה, אבל 37 זה לא מספיק, 38 יכול לעזור לי. שדרוג שלו לוקח לי את כל הכסף, אני לא אצליח לעשות שדרוג נוסף, לא נורא, יוצאים לדרך. הליגה הבאה היא פרו דיוויז'ן 2. כמו שאתם רואים, המשחק משחק את עצמו, אבל בכל פעם שתהיה לכם הזדמנות להפקיע, יופיע לכם המסך של בחירת שחקן. תחו שחקן, יהיו מספר אחוזים של הצלחה. אל תתייסו לזה, זה עניין של מזל, כן או לא. המשחק בוחר. אם בסוף המשחק יש לכם שחקנים מצטיינים, מקבלים בונוס של כפול 5 בכסף שמרוויחים. אני נורא אוהב את המשחק הזה ואני ממליץ עליו מכל הלב. עכשיו יש דברים שלא הראיתי לכם, המשחק מציע הרבה יותר. השימוש בזהב הוא מפתח כדי לנצח במשחקים. לכל מי שהגיע לנקודה זו בווידאו, תודה ענקית. צפיות, ובעיקר זמן צפייה, הם הנכס הכי גדול לכל וידאו ביוטיוב. אז באמת, מכל הלב, תודה ענקית. ונתראה בפעם הבאה ובווידאו הבא. אני עמי דוקרקר,